אנחנו מתחילים להכין את החברה לקראת שיווק, לקראת מסחור, ולכן אנחנו משקיעים הרבה זמן ואנרגיה היום באסטרטגיה השיווקית. אנחנו רוצים את המוצר הזה, זמין היום בכל בית חולים וכמעט בכל מרפאה מסביב לעולם. זה לא רק בתי חולים שמתמחים בתחום של טיפול תאי, אני רוצה שהתאים האלה יהיו זמינים לכל בית חולים ולכל רופא מסביב לעולם. ולכן אנחנו פועלים בשלוש דרכים. באינדיקציות המאוד גדולות, כמו טרשת עורקים חמורה, CLI או פגיעות אורתופדיות, אנחנו נרצה ונשאף להישען על עסקאות רישוי עם חברות הפארמה הגדולות. Okay? הפייזרים של העולם, האמג'נים של העולם, שהם יבצעו את כל השיווק עבורנו. זה מיליונים של חולים, אנחנו לא נדע לשווק את זה לבד. שתיים, יש לנו אסטרטגיה של מכירה ישירה לממשלות. הפרויקט שלנו, של קרינה, שממומן על ידי ממשלת ארה״ב בצורה מלאה, אנחנו נעשה עסקה, מכירה ישירה של המוצר שלנו לממשלת הברית, והם ידאגו למערך השיווק. שלוש, באינדיקציות קטנות כמו טיפול בהשתלות מהחצם כושלות, שאנחנו נכנסנו, נכנסנו לניסויים קליניים, אנחנו נרצה לבנות את רשת השיווק שלנו, את רשת ההפצה שלנו. את פלוריסטם, אנחנו מהיום הראשון שהייתה חברה מאוד קטנה, כיוונו אותה להיות חברה גדולה. והרצון שלנו זה לא להיות חברת תמלוגים שנשענת רק על עסקאות רישיון, אלא באמת לפתח P&L, מפתח רווח והפסד שלנו, להיות חברה שמוכרת, מייצרת ומשווקת מסביב לעולם, ולכן אנחנו מפתחים את האסטרטגיה הזאת על פני שלושה שלבים: רישיון, מכירה ישירה לממשלות, ורשת שיווק באינדיקציות קטנות.